יש? כן. דודי, קודם כל קצת כמה מילים שלך על המשחק היום, איך הרגשת? אם יש איזה... תלתי לא טוב, בסוף הוא רצה הרבה הרבה יותר מלא את הניצחון הזה. אולי ב-3-0 אין חשיבות למשחק כל כך, אבל קשה לי לומר, אני חושב שלא ניצחתי פעם אחת משחק שעליתי, שאני מוכרד במשחק, אני לא מצליח להביא את הכוחות האלה. אולי זה מרוב שהייתי לחוץ כל השבוע וחיכיתי לכל המשחקים, אבל אני לא, גם... סך הכל חושב שהיה, ניצחנו ואני מאוד שמח וכל אחד הביא את הנקודה שלו ומקווה שיהיה לנו הגנה טובה בבית ונענה שוב בבית העליון. חוסר העניין של הקהל במשחקים האלה, במשחקים הרביעי והחמישי, עד כדי כך משפיעים עליכם? אני חושב שכמה שנים כבר מדברים ה-ITF מבטל את המשחקים האלה כי גם אין קהל וגם אין משמעות למשחק. אז ככה שזה מאוד קשה לי להתרכז ואין לי שום שחקן שיכול להחליף אותי, הלוואי והיה שחקן שיכול לבוא ולשחק במקומי, אבל אין שום שחקן שיכול לעשות את זה, אז רק אני יכול לעשות את זה, או לפרוש, אבל זה לא מתאים, הגיעו קצת אנשים, אני רוצה לעלות ולפחות להציג משהו, נתן את זה. בכל זאת, איזה נקודות חיוביות אתה לוקח על המשחק? ניצחנו 3-0, מאוד שמח. אני חושב שכל אחד הביא את הנקודה, כל אחד עשה את התפקיד שלו. כיף. כיף סיים את המשחק ביום שבת. אתה יכול בבקשה קצת להסביר על הצוות המקצועי החדש, הראל, יובל, חיגר, איך זה מתנהל, איך זה עובד? כמה שנים האחרונות שהוא נסע איתי, שאני צריך לעבוד עליהם. אני הרבה שעות על המגרש, אני חושב שהוא מאוד טוב טקטית, הוא מכיר את כל השחקנים והוא יכול לעזור לשחקנים. יש משהו שאתה חושב, מה הנקודות המרכזיות שאתה צריך לשפר במשחק שלך כדי שנחזור ונראה אותך בדירוגים שהיית בהם? אני חושב שאני צריך להיות הרבה יותר פיזי, יותר חזק, לא להתעייף, לא להתעייף בסר בעיקר. אחרי איזה שני סטים אני קצת מתחיל להתעייף והכיוון של הסוף שלי לא מדויק כל כך. זה היה דבר מאוד עיקרי, לקחת הכדור קצת יותר מוקדם, לשפר את הבייס שלך, לשפר בכלל את כל המשחק, אני חושב שאני יכול לשתפר את הכל. הצבתם אלו שהם יעדים מבחינת דירוג או מבחינת להמשך השנה? התחלתי את זה. אני רוצה לסיים באזור 50 בעולם. מה הטורנירים הקרובים? אני אנסה לשבוע הבא ל... אז אמריקה, הצ'אלנג'ר של 100,000, אחרי זה מיאמי, תחום גדולה, ויוסטון, וזה קצת הרבה יותר. אתה לוקח איזשהו תהליך לאיזה מחנה אימונים, רק שני גרנדסלאמים מקרובים? כן, אנחנו הולכים לתרון על החמר, בספרד, קצת 10 ימים, אז כשפעם